שלום חברים, אני רוצה לפתור את השאלה שלפנינו. נתונה משוואה z בשלישית שווה ל-w, נתון כי 1, הפתרונות של המשוואה הוא z שווה למינוס חצי ועוד שורש 3 חלקי 2 i. הרי כי מכפלה של כל שתי פתרונות של המשוואה גם היא פתרון של המשוואה. טוב, אז קודם כל ממה שאני מבין כאן, אז קודם כל אנחנו רוצים לגלות, כן, לדעת איך נראית המשוואה, לדעת מהם הפתרונות שלה. כאן בעצם מופיע לי פתרון אחד של המשוואה, ודרכו אני אוכל לשחזר מה בעצם הייתה המשוואה המקורית. הנה יש לי פה בעצם z, אז אם אני אעלה אותו בשלישית, אני אעלה ל-w. יופי, אז כשאני רוצה להעלות מספר מרוכב בשלישית, כמובן שאני אשתמש בהצגה שהיא טריגונומטרית. בואו נתחיל קודם כל בלגלות את הרדיוס שלה. אוקיי, אז בעצם יש לי פה מינוס של חצי בריבוע, ועוד שורש 3 לחלק ל-2 בריבוע, וכל הביטוי הזה הוא מתחת שורש. בעצם אני הולך לקבל רבע, ועוד 3 חלקי 4, וזה הרי שווה בעצם רבע ועוד 3/4, זה שווה ל-1, שורש של 1 הוא שווה ל-1, אז אני מבין שהרדיוס הוא שווה ל-1, רדיוס שווה 1. טוב, בואו עכשיו נגלה את הזווית. טוב, אז בעצם אנחנו יודעים שטנגנס של תטא הוא שווה לערך ה-y, שורש 3 חלקי 2, לחלק לערך ה-x, מינוס 1 לחלק ל-2. כן, 2 ו-2 מצמצמים, ואני מקבל מינוס של שורש 3. אני אלך למחשבון, נרשום שיפט טנגנס על מינוס שורש 3. מה המחשבון יגיד לי? הוא יגיד לי שהתטא תהיה שווה למינוס 60, ועוד 180K. כן, את זה המחשבון לא יגיד לי, אבל תמיד בטנגנס אנחנו מוסיפים 180K. עכשיו בוא נראה, אני רואה שהביטוי שלנו במישור של גאוס הוא מינוס חצי, פסיק, שורש 3 חלקי 2, כלומר בערך הממשי שלו, כן, במינוס הוא מינוס חצי, הוא שלילי, ובערך המדומה שלו, אז הוא חיובי, כלומר אני מבין שזה ברביע השני. אז כדי שאני אהיה ברביע השני, אני צריך להציב פה ב-K1, אז מה שאני אקבל מינוס 60 ועוד 180 זה תטא שווה ל-120. אז בעצם, בוא נרשום, בעצם מה המספר המרוכב שלנו? המספר המרוכב שלנו, ה-Z הזה, הוא הרי הולך להיות שווה, Z הולך להיות שווה ל-1 סיס של 120. אוקיי, בואו נמשיך. זה היה ה-Z שלנו הראשון. עכשיו אני רוצה להעלות אותו בשלישית. יש לי 1, יש לי פה את 1 סיס של 120, ואני רוצה להעלות אותו בשלישית, ואני אוכל להשוות אותו ל-W. טוב, אז מה שאנחנו נקבל פה זה 1 בשלישית, סיס של 120 כפול 3, שווה ל-W, אז אנחנו נקבל 1 סיס של 360. עכשיו, סיס של 360 הוא שווה ל-1. שורה תחתונה, יוצא ש-W שווה 1. אז יוצא, בוא נרשום את זה, יוצא שבעצם התרגיל שלנו פה זה היה אחד מהפתרונות, אבל בעצם Z בשלישית הוא הולך להיות שווה ל-1. זה בעצם, זה המשוואה כאשר אני משחזר אותה. עכשיו אני רוצה לפתור את זה. Z בשלישית שווה ל-1. במקום להגיד 1, אני יכול להוסיף 1 C0, כי C0 זה 1. עכשיו אני מעלה את הכל בחזקת שליש. אני הולך לקבל ש-Z הוא שווה ל-1 בחזקת שליש. לאחר מכן אני אוסיף של 0 ועוד 360K, כל הביטוי הזה נחלק ל-3. אני אקבל 1 סיס של 120K. זה הפתרון ה-ZK, הפתרון הכללי שקיבלתי. אז בואו נראה מה קורה, מי זה Z1? אם אני מציב ב... כן, אז אם נגיד אני מציב ב-K0, אני מקבל 1 סיס 0. אם אני מציב ב-K1, יהיה לי 1 סיס 120. Z3, אני אציב ב-K2, 1 סיס של 240. אז תראו, קיבלתי פה את שלושת פתרונות המשוואה. אתם יודעים שבזיו השלישי תמיד יהיה לי אך ורק 3 פתרונות. שאני רק צריך אראה כי מכפלה של כל שני פתרונות של המשוואה, גם היא פתרון של המשוואה. בואו ניקח שנייה, אין פה הרבה פתרונות. נגיד ניקח את Z1 ו-Z2. Z1 כפול Z2, אני אקבל 1 סיס 120. טוב, אומרים לי, אם אתה תעלה את זה בשלישית, כן, אני רוצה שהוא יקיים את המשוואה בעצם כזאת, זאת המשוואה, אז היא בשלישית שווה 1.
יופי. עכשיו, כן, כולנו רואים שאנחנו נקבל פה 1 C של 360, שזה שווה ל-1, מעולה. נגיד אני לוקח את המשוואה הזאת ואת המשוואה הזאת. יהיה לי פה הכפלה של Z2, כפול Z3, אנחנו נקבל פה 1 C של 360, שזה גם הולך להיות שווה ל-1. ואם אני אקח את הפתרון השלישי ואת הפתרון הראשון, יהיה לי 1 C0 כפול 1 C של 240, אני אקבל פה בעצם בסיס של 240. זה כמובן שלי פה 1. ואם אני אעלה את הפתרון הזה בשלישית, מה אני הולך לקבל? 1 בסיס של 720. 720 אתה יכול להוריד 360 כרצונך. בסיס של 360 ובסיס של 360 זה שווה ל-1, לכן בעצם הוכחנו שמכפלה של כל שני פתרונות של המשוואה גם היא פתרון של המשוואה. עד כאן. שלום חברים, אני רוצה לפתור את השאלה שלפנינו, השאלה שעוסקת בטריגו במרחב. נתונה פירמידה ישרה A, B, C, D, E שבסיסי הריבוע. אז קודם כל, פירמידה ישרה, ההגדרה שלה קודם כל זה שכל המקצועות שלהם שווים, וגם שהגובה יורד למרכז המעגל החוסם את הבסיס. במקרה שלנו, בריבוע, יש מעגל שחוסם אותו, אז מרכז המעגל הוא יהיה בנקודת מפגש אלכסונים. בואו קודם כל נעשה תמיד את השלבים הללו. נתחיל ככה, ככה אני מתחיל שאלות, כשאני רואה פירמידה שהיא ישרה, קודם כל אני מוריד גובה למפגש אלכסונים. אוקיי, זה שלב ראשון. הלאה. הזווית שבין פאה צדדית בפירמידה לבסיס הפירמידה היא 70 מעלות. מדובר כאן על זווית שנמצאת בין שתי הפאות, נכון? בין הפאה הצדדית לבין הבסיס. שמה זה זווית בין שני פאות? זה בעצם זווית בין שני מישורים. איך אתה מוציא זווית בין שני מישורים? צריכים להוריד אנך, משטר החיתוך שלהם, של שני המישורים. בוא נוריד אנך. עכשיו תראו מה יפה כאן. בעצם נוכיח שהאנך הזה יורד פה לאותה נקודה. הרי מדובר כאן משולש BEC, מדובר כאן במשולש שווה שפיים. אם אני מוריד לו אנך, אני בעצם מוריד לו גם תיכון. בוא נקרא לנקודה הזאת O. כאשר אני רוצה הנקודה שירדתי מ-E נקרא לה M. כאשר אני מחבר את הקטע OM, כן, תסכימו אותי שהוא הרי תיכון, נכון? בעצם הוא תיכון. אני בעצם מוריד אנך, כי הרי מדובר כאן במשולש שווה שוקיים, שרי משולש BOC, גם משולש שווה שוקיים. כשאתה מוריד שם מהתיכון, אתה בעצם מוריד גובה. אז תשימו לב שבעצם קיבלתי זווית שהיא בין שני ענפים, היא הזווית המבוקשת, האלפא הזאת שפה. ובמקרה שלנו נתון שהיא שווה ל-70. שימו לב שזווית EOM זה זווית ישרה, כי הרי מדובר כאן בגובה הנח למישור, פה הזווית תהיה שווה ל-20 מעלות. אוקיי. זה ככה דברים שצריכים כל תלמיד צריך לכתוב אותם, להבין שזה בעצם דברים שהם נובעים מן הנתון. לאחר מכן מבקשים שימצא את גודל זווית הראש בפאה צדדית. אוקיי, בעצם את כל הזווית הזאת. עכשיו, בהרבה שאלות מהשאלות האלה, שזה מדובר כאן במשולש ושוקיים C, E, B, אז פשוט מהניסיון אני יודע שבדרך כלל אני אביע את הזווית הזאת, אגיד את הבטא הזאת, תהיה שווה לבטא הזאת, כי מדובר כאן הרי בגובה, במשורש, אז הוא גם יהיה חוצה זווית. אני נמצא בטא אחת, אני אכפיל אותה פי 2, אני אגיע גם לבטא השנייה. אוקיי, אז אני צריך לגלות את הבטא הזאת. אז אני אגיד לכם על מה אני חשבתי. אז ככה, אני מבין שאני בעצם צריך להגיע לבטא פה גם את CM וגם את EM, ואולי גם את הגובה EO באיזשהו פרמטר. בוא נתחיל לעבוד, אני רואה שזה אמצע קטע, אני אקרא לזה T ולזה T כדי לא לעשות עם חצאים, וכל הצלע פה, CB היא שני T, באותו אופן DC גם שווה לשני T. שימו לב שהקטע OM הוא שווה ל-T, יש פה קטע אמצעים, נכון? 1, 2, 3, 1, 2, 3, נכון? הרי בעצם BO שווה ל-OD, וגם אני יודע שהקטע BM שווה ל-MC, ככה אני בניתי את זה. אז הקטע OM הוא קטע אמצעים, אז הוא שווה למחצית מן הבסיס. יופי. עכשיו אני אגיד ככה, אני רוצה לבטא את הקטע ET, משולש EOM, EOM, אני אגיד ככה, סינוס 20,
הוא שווה ל-T חלק ל-EM. נכפיל ב-EM, נחלק בסינוס 20, EM הוא שווה ל-T חלקי סינוס של 20. גם מה ש-EM יכול לדעת כמה שווה בטא. נגיד ככה, טנגנס של בטא הוא שווה ל-T, לחלק ל-1, לחלק לניצב שליד הזווית, ל-EM שקראנו לו T, לחלק לסינוס של 20. נעשה את חוק האוזן, זה יבוא לפה, זה יבוא לפה. אנחנו נקבל מה? T כפול סינוס 20, נחלק ל-T. נצמצם את ה-T, נשאר עם טנגנס בטא. אז בואו נראה. אז סינוס של 20, הוא מקבל שטנגנס של בטא שווה ל-0.342. נעשה שיפט טנגנס על 0.342, אנחנו נגלה שבטא שווה ל-18.881. שני בטא שווה ל-37.762. זה בעצם הזווית של גודל זווית הראש בפאה הצדדית הזאת, או לזווית הזאת. אז זו התשובה שלנו. בטריים הם אומרים שנפח הפירמידה הוא 11 סמ"ק, כן, תשימו לב שנפח זה מידה של סמ"ק, לצד האורך של צלע הבסיס של הפירמידה. במילים אחרות, רוצים שאני אדע כמה זה שווה, 2T. 2T שווה סימן שאלה. אז בואו נראה מה זה נפח של פירמידה, איך מחשבים אותו. זה בעצם שטח הבסיס. שטח הבסיס, שלנו 2T כפול 2T, 4T בריבוע, כפול הגובה, שזה EO, שטח הבסיס כפול הגובה, לחלק ל-3, זה שווה ל-11. זאת התוכנית העבודה שלי. מבין מכאן שנכשל רק צריך לגלות כמה שווה EO. טוב, שטנגנס 20 הוא שווה ל-T, לניצב שמולו לחלק לניצב שלידו, שזה שווה ל-EO, שזה הגובה של הפירמידה, זה ש-EO הוא שווה ל-T לחלק לטנגנס 20. אוקיי, ועכשיו בואו נציב את זה כאן. נקבל 4T בריבוע, כפול, יש לנו שם T לחלק לטנגנס 20, כל הביטוי הזה חלקי 3, שווה ל-11. ובעצם אנחנו מקבלים ככה, 4T בשלישית, נכון, 4T בשלישית, לחלק לטנגנס 20, כל זה היה חלקי 3, שווה ל-11, ואני יכול להכפיל ב-3, לקבל פה 33. מה שאני אקבל הוא כזה, T בשלישית שווה ל-33 כפול טנגנס 20, כל הביטוי הזה הוא לחלק ל-4. נכניס את הכל למחשבון, ושאתם תקבלו ש-T בשלישית שווה ל-3.002, תוציאו שורש שלישי, תגלו ש-T שווה ל-1.442, תכפילו פי-2, 2T שווה 2.884. וזהו, וזה הפתרון שלנו לבית 2. זה האורך של צלע הבסיס של הפירמידה. עד כאן.